אבל זה לא אני! אצילו, אצילו, אצילו! היינו באלקטריקל. רגע, נכנסתי לאלקטריקל ולא הייתם שם. אוקיי, זה רון. וופסיק. בואנה, אני הולך להירצח. שחר עשה פייק למשימה של... זה שוב אני! אחי, אתה רדפת אחריי. אני באתי להדמין, אני ראיתי אותך פשוט עומד שמה, ואז הולך. עמד לא עלה, אחי. עמד לא עלה, שחר. עמד עלה רק במיטינג. עמד עלה רק במיטינג. רגע, למי מה אתה להגיד? לשחר. שחר, הוא עזב משימה. זה לא אני. עמד לא עולה רק במיטינג. רגע, רוס. אבל אתה יודע, איזה משימה הוא עשה? רגע, יש לי שאלה, איזה משימה הוא עשה? הוא היה אמור לעשות את הקארד, ועמד למעלה, לא עלה. נכון, כי לא רואים את זה, אי אפשר לראות את זה, זה רואים את זה כשלוחים על הכפתור. או שעושים משהו, אי אפשר לראות את זה. עמד עולה במיטינגס. למה הוא מר מדי? וואו, איפה אני יודע? עכשיו אתה יודע. מה, אני אורן זריף? אני יודע. יאללה, מיוט. אוי מקרה זה שחר. וואלה שחר, יש לך מזל, הצלתי אותך, יש לך מזל. מיוט. דה ליאור אוהב אותך. וואלה, זה ליאור נראה לי. זה אורן זרי. הוא מנסה... למצוא... להשיג תמיכה. זה ליאור קלאסי. אם יהיה לי עוד קצת חשדות, זהו בדוק. זה מישהו מת... מטייל פה too much. יאללה, שילץ במהירות. בואנה, אלי המנק. אני חושד פה, אני חושד. יש פה שני אנשים, אם לא שניהם האימפוסטר, אז הכל טוב נראה לי. אלא אם שניהם זוממים עליי. אוי לא, זה ליאור, אני מת. סומו. תודה. שני מסתכלים עליי? בוא, אני לא בוטח בהם. אם אחד מהם מת, אני יודע שזה השני. לא בוטח לא בזה ולא בזה. הם הלכו שניהם ימינה. ואני נעול פה. עם רון. ועם אלי. הוא מנסה לעשות פייק לברוח. הוא מנסה לעשות שם. אלקטריקל כזה מפחיד. אחד הכי מפחיד פה. בוא נסיים פה ונברח. אוי מי גאד, יש פה עוד אנשים. איפה? הגופה הייתה במדביי. מדביי? איפה זה תזכיר לי? למעלה בצד ימין. שי, מי היה איתנו בדיוק? לא, למעלה בצד שמאל. ואז משוצץ באיזה שום מקום. איפה היינו ביחד? בצד שמאל למטה. באלקטריקל, היינו עכשיו. היינו עם שחר נראה לי. שחר, מאיפה אתה באת? מלמטה, עשיתי את המשימה של החוטים. או, שעשית ו... איזה משימה של החוטים? רגע, מי היה עכשיו באלקטריקל? אני, שי ושחר. שחר, מי זה שחר? השחור. השחור. אני ניסיתי לא להגיד את זה מקודם. עכשיו, רגע, זה הייתם באלקטריקל. כן. יש איבנט שעובר מהמדברים לאלקטריקל. היינו באלקטריקל. רגע, נכנסתי לאלקטריקל ולא הייתם שם. אוקיי, זה רון. זה רון. אמרת שעשית למטה, אתה מסכים שעשיתם. איך ששי קפט עכשיו על רון, זה אומר שזה שי בדוק. אבל זה לא אני! שכל. הרגע ראיתי את האיטולדיו, אני חושב, באלקטריקל, בדיוק כשנכנסתי. בואלה, אנחנו שלושתנו עמדנו שם. אתה, זה היה שכל. קודם כל, זה לא אני, קודם כל. רגע, שנייה, אם רון ראה את I told you. אוקיי, דוויטו, דוויטו. את תשנה שם. אני אומר בוא נעשה שם בשביל עמי. דוויטו, אתה ראית את שלושתנו שם? לא. אתה לא ראית? מה? מה, זה לא הגיוני? בוא נעשה רון ודוויטו. זה לא נכון. זה לא אני, זה לא אני. זה רון ודוויטו. הם משקרים. אם זה הייתי אני, אז שי לא היה...
הם משקרים. יש מישהו שזה שי. זה ככה אני מגיב, זה לא... יואו, זה לא אני. אני אפילו... אתם תעיפו אותי ואתם תראו שאני אמרתי אמת. אפילו, אני לא... את האמת, אני לא הייתי ליד אלקטרו. זה דוויטו, זה דוויטו. זה רון ודוויטו, אלוהים. זה דוויטו ורון. זה דוויטו ורון. זה לא אני. שקר. אוקיי, אומר, אל תצחק בפעם הבאה שאתה... קוסומו, הם מנסים להפיל את זה עליי? עליי הם מנסים להפיל את זה? חילות, אני עומד למות. אני עומד למות על ה... על האמת שאני אומר. איך לא בא לי למות? מה זאת המשימה הזאת? אה. סבבה. נביגיישן וסיימתי. אפשר לנצח את הראונד הזה לפחות. ככה, ונראה לי נלך. אומייגאד, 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 הוא רוצה להרוג אותי. אחרה, אתה רוצה להרוג אותי. הוא רוצה להרוג אותי. אצילו. אצילו, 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 אצילו. אני לא רוצה למות. די, די. צורא אותי. רון, צורא אותי כבר. כן. איפה הגובה איתה? נראה איזה ליאור, כי בדיוק כשנכנסתי לה... אני שחר ואמי תגיד. עידו נרצח, את מי עידו ישים? רון ודוויטו. איזה זה צחר? רון רץ אחריי שנה. רון רץ אחריי שנה, אז הוא לא הרג אותו. תן לי לסיים את הקו מחשבה. הוא ישים את דוויטו ורון, ורון רץ אחריי שנה בערך. ואני בכיתי לאלוהים שיגן עליי. דוויטו ממש היה יכול להרוג את עידו. להרוג עכשיו את עידו, אמא איזה הייתי אני. תקשיב, תקשיבו, אני בדיוק יצאתי עם האלקטריק וליאור נכנס והדלת נסגרה. נכון, הדלת נסגרה, נסגרתי מה של לעלות מתק. תגיד לי, מה האינטרס שלי בתחילת המשחק להגן עליך? הייתי יכול להיות לך מזמן, לא? זה דוויטו! זה לא אני! אני לא מאמין לך, אתה שיקרת על האלקטריקל כי אנחנו היינו שם. זה שחר, זה שחר. ועכשיו גם היא דומה. זה שחר, בטוח. אני מצביע לדוויטו. שחר, זה שחר. אני שחר ועמית היינו ביחד. מה אני? בואו, תראו שאני יושב שימה. ואחר כך לא עולים למעלה, לימין למעלה. מה? למה? אתם מפגרים? אתם חברות נכים? שיט. בואי נה, רון ודוויטו ינצחו את זה. רגע, רק לי כתוב אם הוא היה או לא. אני בטוח. אוקיי, אם אתה הולך לפלאפון, אז אל תגיד, אל תגיד. אוקיי. אני אמות בגלל שאני דובר אמת. אני הולך למות. שחרר ממני המניוק הזה. אה, עמית. אתה עומד לך באמצע שום מקום ואז פתאום יש אוקסיג'ן? מעניין מאוד. מעניין מאוד מאוד מאוד. רון פה. פלב הפלא. אוקיי, זה גם טופל שם. אני פשוט נמנע מכל החבורה הזאת. אלי... מי זה עוד שם? אוקיי, ראיתי את הרציחה. אני חייב לדווח. אני חייב לדווח. אני חייב לדווח. מי זה היה הצבע הזה? מי זה היה הצבע הזה? אני לא יודע. אבל אני חייב לדווח. קוסומו שנייה אחת מהאמרג'נסי! אני ראיתי את אלי נרצח! אני ראיתי את אלי נרצח! כן, אני יודע, ראית אותי עליי. לא הספקתי להגיע. אף אחד לא מקשיב לי, אני אומרת את דוויטו, אף אחד לא מקשיב לי. אני גם אמרתי שם דוויטו. אבל אני פאקינג שחור עם כחול. לא יודע, מי אתה שחור. מזיין אותם. דוויטו. הלו, זרון. וואי, יש לכם בעיות קשות עם מיוט. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סבבה. איפה שחר? אני אשמח לעשות איתו איזושהי דאבל קיל חמודה. אין כלום לעשות, יאללה. שיימו את כל הטאסק נראה לי לפני שאני אשיג איזה קיל.
איפה זה? באדמין. אסף, אתה רוצה לספר לנו מה עשית בראונד האחרון? אתה יודע שזה אסף או שזה עוד פעם אחת מהניחות שיהיה third imposter שלך? שם. למה לא שומע? אסף, אני שואל, מה עשית בראונד האחרון? אתה רוצה לספר? אני הייתי ביאבה, אני הייתי ב... איך קוראים לזה? בשיטס. כן, תספר לנו את כל הזה. תגיד לנו איך הרגשת ששמת את הסכין בתוך האימפוסטר. אני הייתי בשיטס עכשיו. לא שמתי שום סכין בשום אימפוסטר. יש לי שאלה, למה? יפה שאתה מקשיב לשיחה. אסף, אתה רוצה לספר לנו מה קרה בראונד הזה? כן, אני הלכתי לכיוון השילדס, עשיתי את השילדס, מיד לאחר מכן אני הלכתי לחדר שליד השילדס לעשות דאונלוד, ואז עשיתם ריפורט. תגיד, אסף, אתה יכול לאשר את זה שאני נכנסתי לסטורג', אתה יצאת מסטורג', נכון? אני לא יצאתי מהסטורג' בכלל. זה מספיק בשבילי! זה אסף, אין לי כך. דוד הכי הגיוני שדוד עומד והוא הרוצח, שי! מה? מה? מה זה שוב פעם אני? סתם, אני הייתי בשילדס. אני עושה סקיפ, אני לא חושב שזה אסף, רונם פשוט החליט שזה הוא. זה הוא. אם זה לא הוא, זה רון. הוא מערך מהגופה. זה רון. גם אם זה לא רון שוב, אז זה רק בשביל, אתה יודע, פייבק. סומו, אני רוצה לנצח את הרונד הזה, אני רוצה גם לעשות קילים, יאללה. בוא נלך לעשות כרטיס, למרות שאם הוא ראה אותי. עדיף שאני אלך שמאלה. נעשה כאילו אנחנו עסוקים במדביי. טוב, בוא נעשה ונט. שעמם לי בחיים. סי. סתם שאלה, איפה הייתה גופה? לא עכשיו, מאוחר מדי. יאן שכל. שחר וזה, רון שם. אני רציני שואל. וופסיק. הקולדון לא נגמר לי, קולדון לא נגמר לי. וופסיק. טוב, שי הרג אותו מולי. שי פשוט דרך את הגופה מולי. אני אוקיי. אני מודה, זה אני. בוא נתחיל מזה. שי רק את זה. אני הצבעתי לעצמי. זה פשוט היה פייל. יצאתי מהאבנט ליד ליאור לפני ש... ולא שמתי לב שאני עדיין בקולדון. אני עשיתי לב שאני בקולדאון, היה לי עוד כמה שניות. זה היה פשוט פייל רציני. איי איי איי, זה עליי. אין מה לעשות. אז זה לא היה אסף. תודה שאתה מאשים אותי. אני אוהב אותך. איך בשביל זה אני פה? זה עליי. סיכוי שזה גם אתה. לא תהרוג אותו כבר! הוא הולך לעשות לך אמרג'נסי! Well done. וואי, שחר עובד מהר. אחלה אימפוסטר שחר. מה, הם שלוש כאילו? הם נשארו רק שלוש? הוא ממש יכול לנצח את זה. אני שונא אותך. יואו, ידעתי גם על הכבוד, כל הכבוד. שנייה, אשכרה הייתי צמוד עליו. הודות לרון, העיפו אותי סתם, אבל בסדר.